את הזוועות שמחוללת ישראל בעזה אי אפשר לנתק משנות הטרור המתנחבלי בגדה. כפי שאמר דוד גרוסמן בריאיון לעיתון לרפובליקה, ואני מצטט: במשך שנים סירבתי להשתמש במושג ג'נוסייד, אבל כעת, אחרי המראות שראיתי ואחרי שדיברתי עם אנשים שהיו שם, אינני יכול שלא להשתמש בו. החברה הישראלית חייבת לברר עם עצמה האם היא מסוגלת להתנגד לזירי הג'נוסייד, השנאה וההרג ההמוני. סליחה, אני אומר לך כבר כמה פעמים פה. זה ציטוט. זה לא ציטוט, זה המצאה. זה המצאה. זה ציטוט של דוד גרוסמן. אני מבקש שתעצור. ומה הם אותם זרעים אם לא שיח העליונות היהודית, הכיבוש והטרור היהודי שהפך לנורמה ומקור טלי, לשבת. אדוני היום, הוא חייב לרדת. אילו היה גרוסמן, טלי, לשבת במקום, את בקריאה ראשונה. אני מצטט, אתה מוריד אותי. מה זה ג'נוסייד? מי עושה ג'נוסייד? אתה מה זה לא טרור. חברת הכנסת טטיאנה מזרסקי.